מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, יצא חם מהתנור, מאפה עם פטריות וכבד, טעים ופנק לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות, כמובן יכול להכין. אני ליקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליק רביץ, והם אני רוצה להכין מאפה של בצקלים, אפשר עם פילו, פילס, או מה שאתם רוצים. פשוט הוא ממולא עם כבד, ויהיה לנו מה זה טעים ומפנק. Today we make pastry, puff pastry, we deliver. אז צריך שני בצלים גדולים, אני חותכת לחתיכות קטנות. Two big onions cut to the little pieces. Okay. אז אני אמשיך לחתוך ונמשיך. Okay, we continue. עכשיו אני לוקחת מחבת, אני שמה על האש, take a pan, put in the medium meat, אוקיי, על אש בינונית, לשים שמן זית, בערך שתי כפות, 1-2, put a little bit olive oil, 2 tablespoon, עכשיו אני מוסיפה את הבצל, I add the onions, לטגן אותו עד שהוא זהוב, מדי פעם לתחוש, שתהיה עזבה אחידה. I fry the onion until it's golden, okay? יש לי כאן פטרוזיליה, אני קוצצת אותה קטן. Take a little bit parsley and cut to the little piece. Okay, בערך חצי כוס. אוקיי, אני אסיים ונמשיך. יש לי כאן כבד, צליתי אותו על המנגל, לא אפשר לפי חוקי הכשרות, כפי שאתם בביתכם עושים, הוא צלוי כחצי קילו, יש כאן. אייב, half kilo roasted liver, I cut to the little piece, אני חותכת אותם לחתיכות קטנות, או מי שרוצה ככה לעבור במכונת בשר, אז אפשרי. אני אסיים לחתוך את כל הכבד ואנחנו נמשיך. I finished to cut all the liver and we continue. אוקיי, הבצל שלנו זהוב, the onions golden, עכשיו אני מוסיפה קופסה של פטריות חתוכות מסוננות, אפשר טריות, I add a mushroom, if you want to add a fresh mushroom it's better, אוקיי, okay? עכשיו אני אתן לזה להתאגן בערך שתי דקות, cook 2 minutes. I add about 300 גרם משרום, בערך 300 גרם פטריות, אוקיי? לאחר כשתי דקות אני מוסיפה את הכבד הצלוי, after 2 minutes I add 2 liver, roasted liver, אוקיי? אני מוסיפה מלח בפלפל, I add a little bit
black pepper and a little bit salt. This is black pepper, זה פלפל שחור, מלח, salt, בערך כחצי כפית, half teaspoon. מי שרוצה שנשום, יהיה לו גם טעים, if you want to add a little bit garlic, it's very tasty, okay? לערבב כדקה, דקה שתיים, mix together on the heat, about 1-2 minutes. לאחר כשתי דקות אנחנו מוסיפים את הפטרוזיליה הקצוצה. After 2 minutes we add the parsley ומערבבים, וזהו, מורידים מהאש. Mix together. זהו, תיתנו לזה להתקרר. זהו, זה מוכן, תיתנו לזה להתקרר. This is ready. Let them cool before we filling the dough, okay? עכשיו אני מוסיפה למלית, לאחר שהיא כבר התקררה יותר, כף של מיונז. I add 1 tablespoon mayo, אוקיי? מי שלא רוצה, שלא ישים. 1.5, כף וחצי, אוקיי? ולערבב, אין מיקס. מי שרוצה להוסיף פה ביצה קשה, מבושלת, אחת, שתיים, אפשר גם להוסיף ככה ביצה שאתם מאכתם אותה, אוקיי? עכשיו אני לוקחת בצק אלים, מרודד קנוי, פרווה, take a puff pastry, אפשר גם כן בצק פילו, פילס, מה שבא לכם. ואני אחתוך רצועה שהבצק יהיה קר, אוקיי? אפשר להכין מזה או יחידות או רולדה. You can make one big roll, אוקיי? מה שככה מפוצץ אפשר לסגור, אוקיי? אני אקח רצועה אחת. אני ערפייה on the bacon pepper, אוקיי? Okay. עכשיו אתם יכולים מזה להכין רצועה אחת, one big roll you can make, או מנות אישיות if you want one to person, אז תכינו, אוקיי? Okay. יש לי כאן בערך 40 על 45 סנטימטר, אוקיי? Okay? עכשיו מה שעושים זה חתוך ככה למלבנים, אפשר למתוח, לקחת מהמלית שלנו, take the filling, לשים איזה כף, לקחת בצק, אפשר למתוח מעט, אוקיי? מה שנחתך להדק, straight a little bit, the pastry, לשים כף אחת של מילית, put one spoon filling, ולגלגל, end rolling, כמו סיגר, like a cigarette, אוקיי? מאוד פשוט. If you want a long cigarette, אם אתם רוצים סיגריה יותר גדולה, תגלגלו מהצד של האורך, rolling for this size, אוקיי?
בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון ואת הסרטון בין החברים, וגם את הערוץ שלי, שיהיה להם גם טעים, לא רק לכם. איזה כיף. אוקיי, ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. בינתיים תפתחו תנור. אנחנו פותחים תנור על בערך 180 מעלות, אנחנו נאפה את זה עד שזה זהוב, בערך 25 דקות. Open the oven 180 degrees, we bake the pastry about 20-25 minutes. עכשיו למריחה אני לוקחת ביצה אחת, one egg, לקשקש, mix. אפשר לשים כפית מי ברז שזה יהיה יותר דליל. אוקיי, עכשיו אני מורחת את המאפים, שמתי בתבנית in the pan ונייר אפייה, baking paper, ולהבריש and brush. זהו, סיימנו למוח ביצה. עכשיו אפשר לחתוך באלכסון. We can cut like this. Sharpening. אוקיי. סיימנו לחתוך. ניקח סומסום ונפזר מעל. We take a little bit sesame and sprinkle on the top a little bit. זהו, זה נכנס לאפייה. We bake in 180-200 מעלות, בערך 25 דקות. 180 degrees, about 20-25 minutes. מתי שזה זהוב ויפה, until it's golden and beautiful, אוקיי? אז בסדר, תכינו ואני אצלם אחר כך, ויהיה כתוב את ה... קישור מתחת המתכון, תוכלו להיכנס לבלוג עם מתכונים רשומים. אז איזה כיף שאתם איתי, אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי! מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, יצא חם מהתנור, מאפה עם פטריות וכבד, טעים ופנק לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות כמובן יכול להכין. אני ליקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים. והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.